אריק, קבענו פגישה? בוא, תלווה אותי. חשבתי שאני עובד פה כבר שנתיים, ואף פעם לא ביקשתי עלה. תגיד לי, אין לך בושה. אתה לא קורא עיתונים, אתה יודע מה המצב של החברה. כן, כן. אני עובד קשה. כולנו עובדים קשה. המצב קשה. אריק, כרטיסים לקריבים. קיצצנו בעוגיות כדי לא לקצץ לך במשכורת. ואני מעריך את זה. כן, נו. אז מה אתה אומר? מה אני אומר? אני אומר... תחזור לעבודה. חבל על הכסף שאנחנו מבזבזים פה. בלגונה. קפוטה קריבה. עכשיו בלוטו 4 מיליון שקלים, ובדה בלוטו 8 מיליון שקלים. גלנץ! תנו למספרים לסדר לכם את החיים.